60,000, ירוחם כאן, דימונה כאן, המכתש הגדול הוא כאן. אנחנו עלינו מעין יורקי עם לסנפיר הגדול, הגענו לסנפיר הקטן, ירדנו חזרה למבוא אורון, עלינו אל הקרבולת, חצינו את הדרך שמובילה אל בריכת המים, עלינו לנקודה הגבוהה והתחלנו להזדגזג בקרבולת עד לקו המתח, דרכו יצאנו לנקודה הזאת. כעת נחזור לסימן האחרון שבו נגענו בסמוך לקו המתח שחוצה את המכתש, ונמשיך לנוע עם הסימון של שביל ישראל עד לראש נחל מדור, זהו נחל מדור, לאחר מכן נעלה לנקודת גובה 682 שממנה תהיה לנו תצפית היקפית. נמשיך עם השביל עד ליובלים העליונים של נחל אפרן, את נחל אפרן נשאיר לפעם הבאה, ונצא לאנדרטת קריניצי שנמצאת בפינה הדרומית, דרומית מערבית של המכתש, כדי לפגוש שוב את אבי עם המסעית, יוציא אותנו 9 קילומטרים אל כביש 204, שם יחכה לנו אייל לצד הבסיס, בסיס התחמושת. שאלות?